נוגה מספרת מה היא רוצה לארוחה. ממתקים, מוצץ כזה מתוק, טרופית. יש לי סבתא בריאותי. היא לקחה סנה לבישול בריא. אתה יודע מה למדתי? מה? לבשל אוכל בריא שיהיה גם טעים לילדים. היא וסבא נצאו לי מצפי אלמו. חטאו שם עשב חיטה. וגם שתו אותו. לא מעניין הקשקושים האלה פה. סבתא ניסתה לשכנע את אמא לא לקנות ממתקים. אתה תאכל את הבריא הזה. וגם אבא אומר לה שהיא מציקה. אתה לקחת שלושה תותים מיובשים ואני ממש כועסת. החלטנו שרק אחד. בסדר. תיקנו שמתחיל מההתחלה. מוסכם. מכינים לנו בלינצ'ס מקמח קוסמין וחלב שקדים. בלינצ'ס. פנקייק. ממילאנו טבלה של אוכל שאני אוהב ולא אוהב. ממש לא כל כך. ככה. והתפוח אדמה? טעים. אז אני אכתוב פה עם סימן קריאה. והאורז? אורז רבע. רבע טעים? רק כך אנחנו נרשום פה רימונים ותגיד כמה אתה אוהב אותם. וגם טעמתי רימונים מהעץ בגינה. טעים הרימון, יואבי. הן סוחטות מיץ תפוזים. וזה בריא? לא. זה בריא? לא. זה? כן. לא כל כך. וגלידה? לא. לא. את קמתי בבוקר ובישלתי. בשביל מי בישלתי? סבתא מספרת שהיא קמה בבוקר ובישלה לנו. ואני חשבתי שזה יהיה מאוד טעים לך. עוד חתיכונת, יף יפונת, קטנטונת. תקטנטיה. יש בבית של סבא וסבתא שתיל שהוא סופר פוד. סיפרו לי שיש אנשים שיוצאים לטיול. הם לא לוקחים שום אוכל לטיול, מלקטים עשבים שמוצאים בדרך, ומזה הם ניזונים. ואתה רוצה שיגמר החורף, אפילו שיהיה ימים יפים בחורף, קוסטלים ונראה מה הטעם שלהם, ואיזה מיילים הוא צריך בינינו, ואיזה לא. ממתקים בבית, אז נאכל רק בריא, ולפעמים רק מדי חודש לחודש אני נאכל טיפה ממתקים. איפה, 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 איפה.